שלום לכולם, ברוכים הבאים. אנחנו ממש עוד דקה נתחיל. טוב, אחר הצהריים טוב לכם, תודה שהצטרפתם, כאן דניאל ליזרוביץ' ואני מתחיל ברגע זה את המצגת שנקראת ISO 26262 for Software Developers, כמקובל בישראל, המצגת, השקופיות עצמם יהיו באנגלית ואני אדבר בעברית ויענה על שאלות בעברית עם המונחים באנגלית. אז שלום לכם, דני ליזרוביץ' מ-ESL. האג'נדה לשעה, שעה ו-10 דקות הקרובות, אולי זה ילך טיפה יותר מהר, תכף נראה, זה General Introduction, Introduction של ISO 2262, קצת basic theory מאחורי ה-ISO 26262. סקירה של כלי התוכנה שנחוצים לצוותי התוכנה כדי לפתח יישומים שהם ISO 26262 compliant. דמו קצר של חלק מהכלים, כמה שאפשר, ואז נשאיר זמן לשאלות. אלא אם יוסי ידווח לי ששאלה קריטית עלתה באמצע. בכל מקרה, את השאלות אני מניח שאפשר תוך כדי להעלות אותן, ובסיום אנחנו רואים את הרשימה של השאלות שעלו. אז אל תחכו לסוף כדי לשאול שאלות, הם יכולים לתקתק אותן בחלון של הצ'אט שבו כותבים את השאלות, ואז נענה עליהם מתי שיגיע הזמן לענות על שאלות. וככה, אינטרודקשן קצר, מי אנחנו ומי הסטייק הולדרס בפרזנטציה הזאת. אז דבר ראשון, פארסופט, חברה שאנחנו ב-ESL מייצגים, היא מייצרת source code compliance tools, גם דברים אחרים, אבל זה הקשר שלה ל-ISO 26262. כמו כן, אנחנו במצגת יהיו גם שקופיות ו... חומר שקשור לאינטלנד קוד בימר, זה כלי ALM ספציפי שמיועד לתעשיות תחת רגולציה, ולכן תעשיית האוטומוטיב נופלת בקטגוריה הזאת. כמובן, אחד הכלים, זה אפילו לא הכלי היחידי שאנחנו מוכרים ותומכים בו בישראל, אבל נזכיר רק אחד. ו-ESL, אנחנו value added reseller, נציגים המקומיים של פארסופט ואינטלנד, ואחראים לאינטגרציה והתמיכה בישראל. וזה אני, מתמחה בכלי פיתוח. בתחום הזה שעליו אנחנו נדבר, נמצא כבר מעל 13 שנה, ועשיתי עוד מעט, אולי השנה אני כבר אגיע ל-200 פרויקטים של אימפלמנטציה של כלי תוכנה שונים, מהכלים שנציג בהמשך, בתעשיות תחת רגולציה. חייב להודות, הרוב היה מדיקל, כי זו התעשייה הנפוצה יותר בארץ, אבל ישנם גם כמה התקנות של אביוניקה, שניים של קונטרול, וכמה עשרות של אוטומוטיב. מכאן הניסיון, ב-ISO 2262. ISO 2262 זה functional safety standard, שמשמש בתעשיית האוטומוטיב, ידוע גם כ-Road Vehicles Functional Safety, ודגש על המילה road, יישומים שהם לא לדרכים ציבוריות, אני יודע, כמו הרכב של אלביט שמסייר לאורך הגבול ועוטף עזה שהראו בטלוויזיה, לא נחשב כמשהו שצריך ISO 2262, כי הוא off-road. לא רק מההיבט שהוא
נוסע על דרכי אפר, אלא שהיישום שלו הוא לא משהו שנמכר לציבור על דרכים ציבוריים. אז לעמוד בתקן איזו 2262 זה חלק קריטי מתהליך של פיתוח רוב המוצרים לתעשיית האוטומוטיב. לא משנה איפה אתה נמצא, יש סיכוי רב שזה משהו שידרש ממך בשלב מסוים. אז בשקופיות הבאות, אם אתם פה, אני מניח שאתם מתעניינים באיזו 2262, גם אם לא חייבים לעמוד בו כרגע. בשקופיות הבאות אני אציג את התקן ובמיוחד את הקונספציה של ASIL, Automotive Safety Integrity Level, שזה נדבך מרכזי בתקן. אז כמו שנאמר פה, איזו 262, Risk-Based Safety Standard, הוא התפצלות מהתקן היותר כללי שנקרא IC61508, וכמו שאמרתי, הוא מיועד למערכות שמכילות אלקטרוניקה בכלי רכב. ה-ISO 262 מכסה את כל ה-safety aspect של כל תהליך הפיתוח, החל מה-requirement עד הקונפיגורציה הסופית. כמובן שהמטרה, מטרה הסופית הוא, של התקן, הוא לאפשר functional safety לכל אורך חיי הפיתוח של המוצר. והשאיפה היא והתקווה היא שאם תיישם את התקן, יהיה לך מוצר בטוח, בלי תקלות רנדומליות או סיסטמטיות. התקן מורכב מעשרה, או יותר נכון ליתר דיוק, 12 חלקים. נהוג להתייחס ל-10 הבסיסיים, כי השניים הנוספים הם יותר ספציפיים. מדובר על סעיף 11 שרלוונטי לאופנועים, סעיף 12 ליצרני סיליקון. הסעיפים 1 עד 10 הם הסעיפים הכלליים יותר, שמהווים את הבסיס לנדבך העיקרי לתקן, ועליהם נדבר. לא נדון פה עד כמה שהייתי רוצה לדון באופנועים, לא נדון בדברים ספציפיים לאופנועים. קצת פחות רלוונטי לתעשייה בארץ. ומכיוון שהכותרת היא איזו 2262 ל-Software Developers, אנחנו בעיקר נבלה סיב פרק 6, חלק 6 של התקן, שמדבר על Product Development at the Software Level. חלק מהדברים שנדון בהם שייכים גם לחלקים אחרים, כמובן, אי אפשר לנתק. Supporting Processes גם יוזכר פה, ייתכן שגם דברים אחרים. אבל פרק 6, שזה מתוך הווקבולרי, מתוך מסמך התקן, זה התחולה שלו, פרק 6, על זה נדבר בעיקר. אנחנו רואים פה דברים כמו טסטינג של embedded systems, software unit verification ודברים כאלו, אנחנו תכף נצלול לתוך זה ונדבר על זה בהרחבה. אז כמו שאמרתי, סעיף 6 הוא הסעיף הרלוונטי לצוותי פיתוח התוכנה, עם קצת תמיכה מסעיפים אחרים. פרק 6, כמו שאר הפרקים, מכיל טייבלס, טבלאות, מגדירות את השיטות שבהם צריכים, אותם צריכים ליישם, בהם צריכים להתחשב, כדי להשיג קומפליינס. אנחנו לא נתחיל לחקור כל טבלה, נציג מספר טבלאות, דוגמה לטבלה אופיינית, שלקחתי הטבלאות בדרך כלל נראות ככה, עם תיאור, ובצד ימין אנחנו נתקלים לראשונה במושג שנקרא ASIL, אני תכף אסביר אותו בהרחבה, כאשר ASIL מ-A עד D, יש גם תת ASIL, משהו שנקרא QM, אני אדבר על זה בהמשך, הוא לא מופיע בטבלאות, QM זה שתבות של quality metrics, אבל בכל מקרה,
אם מדובר על משהו שצריכים לעשות, אם צריכים לעשות range check of input and output data, משהו שאנחנו יכולים לעשות בכל מיני שיטות של בדיקה, functional testing ו-unit testing. אז שני הפלוסים האלו מסמנים, תלוי באיזה גרסה של הפקן אתה עובד איתה כרגע, highly recommended or mandatory. highly recommended תמיד היה במציאות mandatory. פלוס אחד זה advisable, אפס לא ליישם את זה, אז בוא נגיד ככה, אם מדברים על control flow monitoring, למי שיודע מה זה, לא ניכנס לזה כרגע, ואתה נמצא ב-ASIL-A, אז אתה לומד שאתה לא חייב, מומלץ, אבל לא חייב להיות תואם לו. ובפרק של התוכנה, הטבלה הראשונה נקראת, היא טבלה מספר אחת, ונדגים דברים שבה, למשל, מוגדר פה בכל ה-level של ASILs, use of naming convention, ובכל ה-levels של מעל A, use of style guides. ולמה הכוונה? Naming convention, לא נאמר לך איזה naming convention לקחת, אבל אתה צריך לבחור naming convention ולעמוד בו. רוב האנשים באופן טבעי בוחרים את מה שנקרא Hungarian notation. דוגמה אופיינית ל-Hungarian notation יש לנו כאן. For bool variables and parameters, use the B prefix. ככה שאם אנחנו כותבים bool G, B, Y, var, זה violation של ה-naming convention. והדרך הנכונה לכתוב לפי ה-Hungarian notations זה כאן. האמת, מעולם, כל מי שנכפה עליו לעקוב אחרי naming convention משום מה, באופן טבעי תמיד בוחר ב-Hungarian notation, שכמו שאנחנו יודעים, פותח על ידי איש ממוצע הונגרי שעבד בזירוקס, ואחרי זה היה ארכיטקט תוכנה ראשי של מייקרוסופט, וחוץ מזה שהוא היה הונגרי, הוא גם אימץ קונבנציות של השפה ההונגרית ועשה להם יישום בתחום התוכנה. אז naming convention, Hungarian notation, לעשות את זה ידנית, זה מייגע. ופה אנחנו רואים דוגמה ראשונה לאיזשהו כלי שמגדיר את האכיפה של ה-style guides ו-naming conventions, זה כלי שאני אציג אותו בהמשך. חלק מהחבילת הכלים של פארסופט, ואתה בוחר פה את ה-naming conventions שאתה אוכף, מסמן אותם או לא מסמן אותם, מחליט להתעלם מחלקם, והכלי מראה לך בהמשך. ככה שהעבודה, קומפליינס עם הטבלה הזאת, הוא מאוד קל בעזרת כלי ויזואלי ונוח לשימוש, שמראה לך בדיוק איפה חרגת, אם חרגת מ-Naming Convention מספר 42-2, ש-Identifiers for Const and Enumerators Values should be, shall be lowercase, אז יש לנו פה עם uppercase, double-click מביא אותי למקום בקוד וקל לי להתקדם. אז אחרי ההיכרות הקטנה עם הטייבלים, אנחנו ניכנס להגדרה של ה-ASIL, כי בטייבל, בטבלאות, אתה צריך להתייחס לאיזה רמת ASIL אתה, וכמובן זה לא העבודה של מפתח התוכנה הקטן למטה שמפעיל את הכלים, אבל אלא של היועץ ושל אנשי הווליזציה והווריפיקציה והקומפליינס בחברה, אבל חשוב לדעת איך אנחנו נקבע באיזה ASIL, חשוב ומעניין לדעת באיזה ASIL level אנחנו ואיך זה נקבע. אז זה הולך ככה. יש ארבעה values של ASIL, מתחילים מ-A ו-D. מי שרגיל לעבוד בתקנים אחרים, כמו DO-178, וידוע שבתעשייה יש הרבה אנשים שבאו מחברות שעסקו באביוניקה, כמו אלביט ותעשייה אווירית, אז זה בדיוק הפוך מהתקנים של האביוניקה, שם ה-A הוא הכי גבוה,
פה ה-A הוא הכי נמוך. יכול לבלבל לפעמים, אפילו אני מוצא את עצמי עד היום מתבלבל בין A ל-D, בגלל השנים הרבות שהתעסקתי עם מערכות אביוניקה, שם זה הפוך. אז D זה הכי חמור פה, אני אזכיר לעצמי שוב. יש גם משהו שנקרא QAM, Quality Management, זה level ש... best practice, אבל הוא נמצא מתחת ללבל של ה-ASIL, ולא מופיע בטבלאות. אז כדי להחליט באיזה ASIL level אתה, הדבר הראשון זה חומרת הנזק שיכול להיגרם מהמערכת הספציפית. האם היא יכולה לגרום פציעות או לא לגרום פציעות? האם היא life threatening? וכך יש לנו מ-S0, severity level, מ-severity level 0, עד severity 3, וזה כבר החלטה כבדת משקל, לקבוע האם המערכת שלנו יכולה לגרום פציעות או לא יכולה לגרום פציעות, או רמת החומרה של האיום שלה על חיי אדם. אבל בואו נגיד שהגענו למסקנה, ואנחנו יודעים מה זה, אז אנחנו ממשיכים הלאה למה שנקרא E, וזה ה-exposure. Exposure is the likelihood of the condition under which a particular failure would result in a safety hazard. אז גם כאן, פה יש לנו מ-E0 עד E4, מה הסבירות שהמערכת תגרום. ובוא נגיד שהגענו למסקנה איפה אנחנו נמצאים, אז אנחנו ממשיכים הלאה, ופה אנחנו מגיעים למה שנקרא controllability, C. C0 עד C3. אם נסתכל על C2, אני זוכר את זה פשוט מניסיון, אם יש מערכת של היגוי אוטומטי, היגוי אוטומטי, רוב האנשים יחשבו שזה, אם היא נכשלת ויש לך התראה, זה simply controllable, אבל בדרך כלל זה מוגדל ב-normally controllable, כמובן, most drivers could act to prevent injuries, זאת אומרת, אם המערכת היגוי האוטומטי נכשלת, סביר להניח ש... הנהג במהירות לפני שיגרם נזק עם ההתראה הנכונה והמתאימה יוכל לתפוס שליטה, לא מסובך. הנהג אמור להיות ערני, לא יושן שהרכב נוסע בהיגוי אוטומטי, ואפילו יש חברות, לפחות חברה אחת ישראלית שאנחנו מכירים והיא לקוחה שלנו, שיש לה מערכת לבדוק שהנהג נמצא ברמת ערנות מוחלטת, נדרשת. אז זה ה-C, ה-controllability, ואז אנחנו מסתכלים על המטריקה הזאת. אז בוא נגיד לצורך הדיון שהיינו ב-severity 2, וה-exposure הוא 3, ורמת ה-controllability מכאן, מהציר ה-Y, היא C2, אז אנחנו, נקודת חיתוך של הצירים, אנחנו נמצאים ב... ACLA, ואשרנו וטוב לנו, וזה ה-ACL בבסיסי, ואין לנו הרבה עבודה, יש לנו פחות עבודה, וכך הלאה, אתה מחליט איכן אתה נמצא. די סביר להניח שכן, מערכת ABS תדורג ב-ACLD, לא מחויב המציאות תמיד, אבל זה די סביר להניח, ובדרך כלל יהיה ככה, בעוד אורות אחוריים, גם אם הם יושבים בלי חיוות על קנבס, ומופעלים בצורה ממוחשבת, ויכולים להיקשר לקו תקלה תוכנה, הם יפלו עדיין בכל זאת. זה חשוב אור אחורי, אבל לא חשוב כמו מערכת ה-ABS, אז זה נופל ב-ACLA וכך הלאה. עוד דבר שיש בתקן, זה הכלים. עוד מעט אנחנו מגיעים לכלים, אנחנו נכנסים לנושא של הכלים. יש גם מה שנקרא tool qualification. זאת אומרת, כל הכלים שאני אציג והכלים שהתחלתי לדבר עליהם ככה ברפרוף, הכלים עצמם צריכים להיות qualified לפי התקן. זה מופיע בסעיף 8 supporting processes, זאת אומרת, כלי התוכנה חייבים לעבור תהליך של סרטיפיקציה. עכשיו, התהליך הזה הוא מעניין, אבל הוא לא כל כך רלוונטי, אני אעבור עליו ממש בקצרה, כי הוא לא רלוונטי לכל מי שלא מייצר כלים. כי למשתמש, התוצאה היא די פשוטה.
הוא צריך לשאול את מי שמספק לו את הכלי, אנחנו במקרה הזה, ואנחנו, הסתכלתי על רשימת המצטרפים לוובינר, ואנחנו, זה במקרה של רוב המשתתפים, לכולם או רובם המוכריע סיפקנו משהו, אז שאתה מספק לי, הוא צריך להיות לו סרטיפיקייט. רוב החברות שאני מכיר עובדים דווקא עם טוף נורד, וכנל פרסופט, שזה דוגמה לסרטיפיקייט, שאתם קונים כלי, צריך לשאול, יש תהליך מורכב איך מקבלים את הסרטיפיקייט, ומגיע איתו הרמה של מסמכים שיצרן הכלים מספק, אבל כל עוד יש סרטיפיקייט יכולים להיות רגועים, הכלי שאתה עובד איתו הוא כולל סרטיפיקציה לכלים. פשוט לוודא שזה קיים, סימנתי פה בצהוב והדגשתי מה שנקרא טול אימפקט. יש יצרני כלים שיכולים להוכיח שהכלי שלהם אין לו אימפקט על תהליך הפיתוח. רוב הכלים שאני מדבר עליהם יש להם בהחלט אימפקט, והם בקטגוריה של מה שנקרא T2, טול שיש לו אימפקט, והתהליך קוליפיקציה שלו יותר מסובך. זאת אומרת, חוסר דיוק של הכלי או בעיה בכלי יכולה להשפיע ולהתגלגל עד המוצר הסופי. בכל מקרה, הכלים עם סרטיפיקציה ומסודרים, הנושא מוסדר. הכלי הראשון שיש לנו, עליו נדבר יחסית בקצרה, זה כלי ALM, Application Lifecycle Management. בתקן, אם אנחנו נפתח את מסמך התקן, אותו מסמך שממנו העליתי כל מיני סקרינשוטס בהמשך ויעלה בשקופיות הקודמות ויעלה גם בהמשך. מדובר על טרייסביליטי מלא. כדי לבצע טרייסביליטי מלא, כפי שמוגדר בטרייסביליטי מטריקס בתקן, אתה צריך כלי ALM שיש לו טמפלטים והוא בנוי, קודם כל צריך להיות כלי מוסמך, כמו שאמרתי בשקופית הקודמת, אבל הוא צריך להיות בנוי לטרייסביליטי מלא, קדימה ואחורה, משלב ה-requirement עד הבדיקות הסופיות, מכתיבת הדרישות עד הבדיקות הסופיות, בכל השלבים באמצע. שקופית טיפה יותר מורכבת, שמדגימה את הארכיטקטורה של הכלי שהזכרתי, שנקרא אינטלנט, קודבימר. בכל מקרה, אני לא אתחיל לחקור לתוך לעומק, לתוך השקופית ולתוך הארכיטקטורה, רק ייתן דוגמה במין סיפור מאוד פשטני. אם אנחנו מפתחים איזשהו חיישן שמזהה חתולים בשלסים על רכבים במדינה שהחתולים בקדושים, ולהרוג חתול זה אסון או פרה או קוף, וצריך להעלות את רמת הבטיחות לדריסת חתולים יותר מאשר לבני אדם, אז אם ב-requirement היה כתוב שאנחנו צריכים לזהות חתול על הכביש ממרחק 100 מטר, והבדיקות הסופיות עשו את זה, נעשו משום מה ב-75 מטר, זאת אומרת, שמו את הביום חתול ל-75 מטר וביצעו וראו שהחיישן מתנהג טוב, אבל ב-requirement היה כתוב 100, אז מישהו צריך לזהות את הטריסביליטי המלא לזה שיש לנו, ל-requirement ולהראות שיש לנו בעיה. וכמובן הייתה דוגמה פשטנית על הצד ההומוריסטי, אז, אבל בכל מקרה אתם מבינים את העיקרון, צריך טרייסביליטי מלא וצריך כלי שיהיה מסוגל לעשות את זה, יש בשוק מספר כלי אליהם, ואנחנו דווקא מוכרים יותר מאחד מהם, ולכלי אליהם צריך להיות חיבור לכלים האחרים שאני אראה בהמשך, כי התהליכים שמבוצעים בעזרת הכלים האחרים, הם רלוונטיים לתהליך הפיתוח, תהליך ה-life cycle management, וצריך להיות חיבור לכלים כמו ניתוח קוד סטטי, unit testing ו-version control, ולכלי של Intland CodeBeamer יש את כל זה. traceability מלא. בנקודה הזאת, אני לא רואה את השאלות, בדרך כלל בנקודה הזאת שואלים אותי את השאלה המתבקשת, למה לא להשתמש בג'ירה?
גם אני שואל את עצמי, הלוואי שזה היה אפשרי, רמת הטרייסביליטיות שיש בתוך הג'ירה ולא תואמת לתקן, והיא לקחת בהתאם לזאת. למרות תוספים שיש, גם עם התוספים, תוסף טרייסביליטי שניתן להשיג במרקט פלייס של ג'ירה, אין לקומבינציה הזאת סרטיפיקציה, וגם זה הרבה יותר קשה לעבוד. לכן יש צורך בכלי ALM ספציפיים. והכלי הבא, סטטי קוד אנליסיס. אם אנחנו מפתחים לאוטומוטיב ב-ISO 2262, סביר להניח שאנחנו נהיה עם, במיזרה C 2000, בקודינג סטנדרט שנקרא מיזרה C 2012, או אוטוסר C++ 14, לפחות בחודשיים הקרובים, עד שיוצא מיזרה C++ 2020 החדש, שכולם מחכים לו. כרגע אנחנו, אם אנחנו עובדים ב-C++, אנחנו חייבים להשתמש באוטוסר C++ 14, כי מיזרה C 2008 מיושן, לא תומך בפיצ'רים של C++ 11 ומעלה, בטח לא של C++ 14, 17 ו-20, אז אנחנו נגזר עלינו להמשיך עם האוטוסר, אז אלו הקודינג סטנדרט שנצטרך לעבוד איתם, ואנחנו נצטרך כלי שיחוף את הקודינג סטנדרט הזה, ויש לנו כלי, ומיד נראה ונדגים אותו. בעיקרון הכלי סורק, מוצא הפרה של קודינג סטנדרט, דאבל קליק מביא אותך למקום בקוד ולנתיב שגרם להפרה, אם יש נתיב כזה. למה אנחנו חייבים קודינג סטנדרט? כי אנחנו כותבים ב-C וב-C++. אז אני פה משתמש, התייחס רק ל-C, אבל כמובן זה, אפשר לעשות את ההשלכה המתבקשת ל-C++. ל-C יש יתרונות, אבל יש גם חסרונות. מה יתרונות של C? כמובן, אני מניח שרובנו יודעים. יש C compilers לכל embedded processor, באשר הוא, ולא יותר מקומפיילר אחד, אלא סביב 10 קומפיילרים שונים לכל ארכיטקטורה. הקוד שמתקמפל הוא מאוד מאוד יעיל, ואין לו hidden cost. ב-C אתה יכול לכתוב קוד מאוד קומפקטי, עם כל הבילטין אופרייטרס, אופרייטורס וכך הלאה. ל-C יש איזו סטנדרט רשמי, יותר מאחד, כמובן, אנחנו באיזו 18 עכשיו, מה שהיו קוראים פעם ANSI-C, ב-1990 שינת השם ל-איזו C, כמובן, למי שלא התעדכן. כבר 30 שנה אנחנו מדברים על איזו C, אז יש איזו סטנדרט מסודר. ב-C קל מאוד לגשת לחומרה, ואנחנו רובנו נעבוד באיזשהו יישום שהוא יישום שידבר עם החומרה, לא כולם, כן, אבל הרבה, בכל זאת מדובר במערכת אוטומוטיב. יש היסטוריה ארוכה ארוכה, אני מניח של בטח מעל 40 שנה של שימוש ב-C בקריטיקל סיסטמס, זה אומר שיש מערכות הפעלה ויש כלים, ובסיס קוד, תשובות בסטאק אוברפלו, כאוות נפשך על כל נושא שאתה רוצה לחשוב עליו, אז אין כמו C, אם אתה כותב תוכנה לקריטיקל סיסטמס, גם C++ מתחיל לסגור את הפער, אבל עדיין לא מגיע לאושר של מה שקיים ב-C וליכולות של C. ה-C נתמך על ידי כלים, יש כל הכלים הנדרשים לעבוד בסביבות שרלוונטיות עבורנו. אבל ל-C יש disadvantages רבים. הרשימה ארוכה, trust the programmer, let the programmer do anything, keep it fast even if not portable. אם נסכם את הרשימה לשורה התחתונה, C לא טוב ל-safety ול-security, ויש שם הרבה מקומות שיכולים להפיל אותנו. בקיצור, ל-C יש מה שנקרא, וזה גם מופיע בתקן, בתקן איזו של C, Undefined Behavior, Unspecified Behavior, בעיות שקשורות ל-Implementation Defined Behavior, זאת אומרת, הרבה חלק גדול מהתקנים הם פתוחים ולא חד משמעיים, יצרן קומפיילר אחד יכול לעשות אימפלמנטציה בצורה שונה מיצרן אחר, ואותו קוד שתכתוב יתקמפל אחרת בין שני הקומפיילרים. ל-C יש את הנושא של הפונקציות localization, שגם גורמות לבעיות של יציבות. למה אבל מרשים שזה יהיה ככה, גם בתקן?
כי קל לעשות אימפלמנטציה של קומפיילרים, והקומפיילרים יכולים לייצר קוד מהיר וקטן ויעיל. ובואו ניקח דוגמה, נתרכז רק בדוגמה של Unspecified Behavior. נכון שברוב הקומפיילרים שאני מכיר, יהיה אבלואציה של F קודם, ואז היא חולק ב-G, אבל אין שום דבר בתקן שגורם, שמכריח יצרן קומפיילרים, שקודם יהיה אבלואציה של צד שמאל ואחרי זה צד ימין. יכול, ואפילו לא בכמה מקרים עוקבים. זאת אומרת, יכול תיאורטית, למרות שאני מסכים שב-GCC זה לא יקרה, וכנראה גם לא במייקרוסופט, אבל איך תדע עם איזה קומפיילר, אנחנו לוקחים איזה רכיב יפני, עם איזשהו קומפיילר ספציפי שלו, איזה רנסנס או מיציבישי וכך הלאה, ותיאורטית, יכול להיות ש-G יעבור אבלואציה קודם, והתוצאה ב-A תהיה שונה מאשר התכווננו. אז זה מה שנקרא Unspecified Behavior, ואם היה לנו קודינג סטנדרט שהיה אומר ככה, don't... write code that evolves, היינו מכריחים את עצמנו לכתוב את הקוד בצורה אחרת, שלא הייתה מפילה אותנו למלכודת הזאת, ותנחשו מה, יש קודינג סטנדרט כזה בדיוק, הוא נקרא MISRA, וזה מופיע, זה דוגמה ממיזרה 2004, לא משנה, רול 12-2, הרול הזה קיים במיזרה יותר מודרני, סתם היה לי את מסמך התקן של 2004, the value of expression that be the same under any order of evaluation that the standard permits, וכך הלאה. ואם ניקח עוד table 6 מתוך התקן, הוא אומר כל מיני דברים שהם ממש ספציפיים. One entry and one exit point in a subprogram and function. בכל הלבלים של ה-ASIL, זה אומר שאם כתבנו קוד ככה, זה לא יתקבל ולא יעבור. זה מופיע בכל הגרסאות האפשריות של התקן, גם ב-CC++, גם ב-2004, גם ב-12, וגם בתקנים אחרים. למה? זה לא תקלה חמורה, אבל כל התקנים מבקשים את זה כמשהו מומלץ, לא משהו שהוא מנדטורי, אגב. ובכל אופן, אנחנו צריכים כלי שיגרום לנו שלא יעזוב אותנו בשקט, עד שלא נשנה את הקוד הזה, שיראה ככה ויעשה אותו דבר, אבל יהיה לו רק one exit point. אז קודינג סטנדרט. כשאנחנו עובדים בקודינג סטנדרט, מן הראוי שיהיה לנו איזשהו דשבורד, כמובן, יש לנו דשבורד, כי אנחנו מספקים את הכלים, לפחות למי שמבקש, ומוכן לשלם על זה. וכאן יש לנו דוגמה. כרגע נמצאים ב-69.8 compliance, וזה non-compliant. אבל גם אם היינו מגיעים ל-100%, זה לא בטוח שהיינו מטפלים בכל החוקים שבתקן. כי אחד הדברים הבסיסיים בעבודה עם coding standard, זה deviation, והדשבורד הזה גם כולל פה בתוכו מה שנקרא deviation. Deviations זה לקחת כלל, הגעת למסקנה שהוא מיותר, הוא מפריע לך בצורה בלתי סבירה, זה יכול לקרות. בתקנים בדרך כלל יש כמה, לא הרבה, במיזרה C 2012 יש משהו כמו 10, שבעצם זה 20 בפועל, מתוך 330 כללים שניתנים לבדיקה על ידי מחשב, כללים שהם מנדטורי. אז זה רק חלק קטן, אחוז קטן הוא מנדטורי, ורוב הכללים שהם required או advisory, ניתן להפעיל להם תהליך של deviation. ה-deviation זה תיעוד של למה החלטת לסטות מהכלל הזה, למה לא תיישם אותו, תיעוד מסובר, ולמה... באיזה אמצעים נקטת בשביל שלא יגרם נזק, למרות שהחלטת לסטות מהתקן ולא ליישם את הכלל הזה. אז יש לנו לתוך הכלי, לתוך הדשבורד הזה, מובנה ממשק שנקרא Deviation Report, דבר מאוד חשוב, כי זה מקל מאוד על החיים ועל הפקת הריפורטים. לגבי Deviation, כשעושים אימפלמנטציה של MISRA C 2012, אתם מסתכלים,
הכלל הראשון אומר, הכלל הראשון במזרה אומר, תשתמש בקומפיילר שהוא לפחות איזו 92 קומפליינט. כאשר ב-2004 אפשר להשתמש גם ב-95. הכלל הבלתי כתוב הראשון של מזרה, הוא אומר שכלל מספר אחד, תמיד חייבים להעביר עליו דיוויאציה, זאת אומרת, הכלל הראשון הבלתי רשמי הוא שכלל הראשון הרשמי תמיד חייב להיות deviated, מהסיבה הפשוטה שלא נמצא היום קומפיילר שהוא 100% ESL compliant, מכל מיני סיבות, לא ניכנס לסיבות, אבל אין קומפיילר כזה. לכן הדבר הראשון שעושים שמתחילים לעבוד עם מזרה זה לעשות deviation של הכלל לגבי שימוש בקומפיילנט קומפיילר, ואחרי זה ממשיכים הלאה. אם נסתכל, רול מספר 11.4 של MISRA C 2012 אומר conversion should not be preformed between a pointer to object and an integer type, ונגיד שאני מפתח embedded ואני מסתכל על זה, אז אני תופס את הראש ואומרים איך הם רוצים שאני אגש לחומרה, ומיד מישהו מספר לי שלא חייבים לעמוד בתקן 100%, יש deviation, והכלל הזה בכלל הוא advisory, לכן קל לעשות לו deviation, ומהר מאוד אני פותח את הריפורט, מתקתק, עושה deviation לכלל הזה, ויכול לגשת לחומרה, כמו שאני רגיל מאז ובתמיד. אז לא לדאוג. עוד דבר שצריך להיות בכלי זה יכולות data flow, data flow analysis. וזה למה? בואו ניקח את הדוגמה שהחלטנו, יש ב... מזרה C 2004, C++ 2008, כמובן מזרה 2012, וכמובן גם באוטוסר C++, וברוב התקנים, Dynamic Heap Memory Allocation של Not Be Used, כמובן משתמשים במשפטים שונים במזרה C 2012, זה The Memory Allocation and the Allocation Function of STD Libs של Not Be Used, אבל אפשר להגיד שזה אותו דבר, אז בוא נגיד שהגעתי למסקנה ש... שאני צריך לעשות deviation ל-Dynamic Heap Memory Allocation, כי אני חייב להשתמש בהקצאות דינמיות. מיד כתבתי את המסמך וקיביתי את כל הכללים של הקצאות דינמיות. האם זה אומר שזה בסדר? לא, כיוון שגם אם הוא לא מטריע לי על שימוש, אני לא אוסר על עצמי את השימוש בהקצאות דינמיות, עדיין יכולים להיות תקלות. פה יש למשל דוגמה של use after free. יש מלוק, יש free, אבל יש פה איזה נתיב מסוים שבו מישהו, יש פונקציה שמשתמשת פה ב-messages after free. אז זה מראה לנו למה לא כדאי להשתמש בהקצאות דינמיות, אבל בוא נגיד שאני חייב להשתמש בהקצאות דינמיות, לא מבטרים על יכולת למצוא תקלות, זה לא אומר שאני מוותר על היכולת, זה היכולת ה-flow analysis, תקלות תלויות נתיב, ואני מקווה שאני אספיק להראות את זה בהדגמה. השלב הבא של הכלים הנדרשים זה code coverage. ISO 22262 דורש איזשהו level של code coverage, ואם אני ב-ASIL A, אז לפחות statement coverage, וב-ACLD אני צריך את הרמה שנקראת MCDC, Modified Condition Decision Condition, זה אומר שבדקנו שכיסינו מכל הצדדים של כל condition, אפשר להגיד שבעצם השגנו כיסוי מלא. Statement coverage זה רק אומר שהייתי בשורה. אם יש שם if, זה לא מדווח איך יצאתי מה-if, אבל בכל מראה איזשהו קוד קאברג' נדרש, ואנחנו מספקים כלי שנותן לך את הקוד קאברג' מובנה לתוך סביבת העבודה שלך, זה כלי של פרסופט. הכלי עושה אינסטרומנטציה אוטומטית, זה דבר מאוד מאוד חשוב וחוסך עבודה ומאפשר לך לבצע את זה on the fly. ומה זה האינסטרומנטציה? אם יש לנו את הקטע קוד הזה, ואני רוצה לבצע לו statement coverage, כמו שנדרש ב-ASIL A ו-B, אז הכלי מכניס פונקציות בדיקה, מעין כמו printf'ים קטנים, אבל שה-overage שלהם מאוד מאוד קטן,
הוא מסתכל על ה-11 שורות האלו, ומוסיף פה, מה יש לנו פה, מ-6 פונקציות. השש פונקציות האלו מספיקות לשדר החוצה באיזה שורות הייתי. יש פה אוברד מסוים, שמעית את מעית, זה חשוב שהפונקציות האלו יהיו אופטימליות, ולא יצרו הרבה אוברד, כי בכל זאת, אנחנו מוסיפים פה קוד, מורידים, יכולים לפגוע בריל טיים, יכולים להוסיף פוטפרינט, איפה שיש בעיה של גודל זיכרון ברכיבי אמבדד קטנים, זה יכול להפריע. אבל זה לא כבד כמו אם אני צריך, מה שנקרא, להתקדם בלבל של האינסטרומנטציה. זה condition coverage, לא לגמרי, לא הפול MCDC שהזכרתי, אבל מתקרב אליו. ופה אני כבר הכנסתי באותו קוד של 11 שורות, יש לי פה כ-16 פונקציות בדיקה. יש יותר פונקציות בדיקה מאשר שורות מקוריות, זה כדי שאני אוכל לקסות את הקונדישנים. כדי שנוכל לבצע בדיקות כאלו, בלי לשבש לגמרי את הריצה של התוכנית, לכלי יש יכולת לעשות אינסטרומנטיישן למודול בי מודול, או קובץ בי קובץ, או מספר קבצים, או פונקציה בודדת. אנחנו יכולים ממש לרכז את זה. זה לא מסוג הכלים שאתה אומר לו, רוץ, תבצע אינסטרומנטציה על הכל, על כל התוכנה, על כל האפליקציה, ואחרי זה תקרא את התוצאות, כי אם זה... ורן, ריל טיים שנפגע לחלוטין, אז אנחנו, בנוסף לזה שהפונקציות הן אופטימליות עם אוברד מינימלי, יש לנו שיטות לעשות את זה על קטעי קוד ספציפיים, רק הקטעים הקריטיים, או פשוט קטעים קטנים מאוד בהמשך. בכל אופן, בסופו של יום זה מוציא לנו תוצאות שנראות ככה, ירוק עברתי, אדום לא עברתי, ירוק אדום משולב עברתי על חלק מהשורה, הוא מציא לי פה גם סטטיסטיקה, וכמובן דוחות כפי שנדרשים לבתקן מודפסים, או לתוך דשבורדים, מקרוב. זה נראה ככה. שם הקובץ, שם הפונקציה, אחוזי כיסוי בפונקציה, אם בפונקציה הזאת view account, יש 4 שורות, כיסיתי 50% מהם, וכך זה נראה. כמובן, אם עובדים בסביבת לינוקס, יוניקס, אדלס, בלי גוי, בלי אקליפס, כמו שאני מראה פה, זה יכול להדפיס את זה ממש למסך של הקונסול, את התוצאות האלו, או לייצר קבצים, XML, PDF, או פשוט לשדר את זה לדשבורד גוי, שכבר הראיתי לכם מקודם, דשבורד כזה. הוא יכול להראות גם את התוצאות של הקוד קאברג'. עוד דבר, שזה נושא די גדול, ואנחנו לא נתעכב עליו יותר מדי, התקן דורש גם יוניט טסטינג, והכלי של פארסופט כולל בתוכו יכולת לייצר יוניט טסטינג אוטומטי, לנהל יוניט טסטינג, לתת אינפוט דאטה ליוניט טסטינג וכל מה שנדרש, בשילוב הקוד קוורד שהראינו קודם. ובנוסף את כל מערך היוניט טסטינג שאותו ניתן לשלב לתוך ה-CICD שלכם, ולבצע לו אוטומציה מוחלטת. אנחנו, יש גם דשבורד שהוא ספציפי ליוניט טסטינג, ומראה את האינפורמציה, הדשבורד הקודם שהראיתי הראה אינפורמציה רלוונטית לקודינג סטנדרט, אבל זה דוגמה לדשבורד שמראה אינפורמציה רלוונטית ליוניט טסטינג. כיסוי שלנו ביוניט טסטינג, כמה יוניט טסטינג נכשלו, טרנדינג בכישלון של יוניט טסטינג או הצלחה וכך הלאה. אז אנחנו מתקרבים לסוף החלק של המצגת התיאורטי, ואחרי זה יהיה כמה דקות של... בואו אני אנסה להראות את הכלי בפועל. אז מתוך תהליך הפיתוח שכולל, החל מתהליך התכנון עד הדיפלוימנט, הראינו כלים שמקסים את הקודינג, בילדינג וטסטינג בהתאם ל-ISO 2262. אני קופץ פה לשקופית הסיום של השקופיות, אבל זה לא נגמר.
אני עכשיו אכבה את המסך הזה ויפתח מסך של סביבת עבודה, ויראה את הדברים שדיברתי עליהם, או לפחות חלק מהם, את ה-ALM, זה היה מורכב מדי וארוך מדי להראות, אז אנחנו נתחיל מהחלק של הקודינג סטנדרט לכיוון היוניט טסטינג, ואני עכשיו אעבור למסך הרלוונטי. טוב, אז לצורכי סטנדרטיזציה, הכנתי פה סביבת עבודה מבוססת אקליפס, שרץ עם קומפיילר GCC ואפליקציה דמו קטנה וידועה שלנו שנקראת סנסור. יש לנו פה לרוץ 30 פעם, סתם כי החלטתי 30 פעם, הייתי יכול כל מספרכם ולדגום סמפלים מהסנסור 30 פעם, כאשר הסנסור יכול להיות במצב של I ו-Low, ואני יכניס פה תקלות בכוונה. הסנסור יכול להיות I ו-Low, וזה אמור להדפיס למסך. תוכנה זאת אמורה לרוץ ולהדפיס לקונסול, וכרגע היא לא מדפיסה. זה בגלל שהפרנו את התקן ולא עבדנו לפי התקן, היא לא מדפיסה. אם היינו כותבים לפי תקן MISRA C 2012, תחת ISO 2262, אז היא הייתה מדפיסה ועובדת כמו שצריך. ואני הרצתי סט בדיקות, ששייך ל... יש לי פה את כל הכללים, את כל הקודינג סטנדרט הנדרשים, מסודרים יחד עם דקומנטציה, ודוגמאות קוד. איך גם כבר פתחתי, מסמך התקן פה פתוח, נסגור אותו. ואם עשיתי דוויישן, אני יכול לחבות כללים, וכמובן גם לשנות להם פרמטרים, לא נעשה את זה כאן. כרגע אני נמצא אחרי הרצה של הכלי, הרצה הסתיימה, הפרוגרס בר הזה הסתיים, הוא מצא לי 106 טסקים נמצאים, מסודרים לפי רמות חומרה, כאשר רמות החומרה זה האימפקט שלהם על הקוד, וגם רמת ההפרה שלהם של התקן, כאשר... אתם יכולים לראות, יש כלל שהוא מנדטורי, הוא לא קריטי והוא לא יכול לגרום לאיזו התרסקות התוכנה, אבל הוא קריטי מבחינת התקן, והוא אומר function של always ever visible prototype at the function level, ויש לי פה פונקציות בלי prototype, רק עם definition. זה משהו ש... זה כלל שהוא מנדטורי ואי אפשר לעבור ISO 2262 עם MISRA C 2012 עם הפרה כזאת. חוץ מזה, יש לנו פה את הכלל הזה, אתם זוכרים אותו, Dynamic EAP Memory Allocation should not be used. יש לי פה מלוק, מלוק, פרי. הכל בסדר, יש מלוק ויש פרי. אז אני מתחיל במאמץ להפחתת, מה אמרנו, יש לי פה 106 בעיות. אני מתחיל במאמץ שלי להקטין את הדוח ולהוריד את זה. דבר ראשון שאני אעשה, זה אצלי, החליטו אצלנו, נגיד, תיאורטית, כן, לצורך המשל, בחברה שאנחנו עושים deviation ל-avoid dynamic memory allocation, היא לקח ובהתאם לזה אנחנו ניכנס פה לתיקייה, יש לי פה כל מיני סטים של בדיקות, ואנחנו נפתח ונרשום dynamic, מיק, וזה ישר הקפיץ אותנו dynamic memory allocation של not be used, זה כלל שמופיע פעמיים בשתי גרסאות של התקן, ו... סליחה. אני... תמור, מפריע לי פה.
שאני יוריד אותו. משהו משתבש לי. אם אני אריץ את הטסט, לקחתי פה את הסיכון של הזמן, הדגמה חיה על קוד אמיתי עם סביבת פיתוח אמיתית, זה דברים יכולים להשתבש, עדיין לא השתבשו, אבל יכולים להשתבש. בכל אופן, כמו שאתם רואים, ירדתי מ-106 ל-96. כמובן שאני לא יכול להוריד את זה סתם, אני חייב לבצע את הדיוויישן כמו שצריך. ופה לא כתבתי מסמך, בוא נניח שכתבתי אותו, ואני הולך לטפל בבעיה היחסית חמורה של function do not have prototype. אז הטיפול פה הוא די פשוט, הכינותי מראש פרוטוטייפים לפונקציות האלו, תוך כדי שעברתי על הכלל שקיים בתקן, sections of code של not be commented out, יש כזה כלל. עברתי על הכלל הזה, אבל זה לצרכים טובים. והנה, יש לנו פה פרוטוטייפים לפונקציות שהיו חסרות, ואם אני אחזור על הבדיקה שעשיתי, הפונקציות האלו מופיעות יותר מפעם אחת, לכן למרות שהכנסתי פה 4 פרוטוטייפים, זה אמור להוריד לי מספר יותר גדול, והנה ירדנו ל-87. עכשיו, הגיע הזמן לטפל בבעיה שגרמה לזה שלא התפסתי. יש פה כלל, שנקרא test of value against zero should be made explicit unless the operand is effectively boolean, או במילים אחרות, assignment operators shall not be used in an expression that yield a boolean value. וזה כמובן, כאן, יש לי מקרה כזה, ויש לי פה עוד מקרה. דרך אגב, לפעמים יש חפיפה בין התקן לוורנינגים, כי גם הקומפיילר היה עולה על זה, ואם הייתי כותב כמובן בצורה אחרת, אז אם אני אעשה project build, יש לי גם warning על זה. זה בסדר. לפעמים יש חפיפות בין התקן לוורנינגים. אבל זה הוורנינג היחידי שאני מקבל, ואני עובד פה עוד במינוס WL ומינוס W extra, מה שאמור להוציא הרבה וורנינגים, אבל אין לי וורנינגים, מה שיש לי פה זה את זה. אז הוא תקוע בסטטוס stopped, תיקנתי, נכון שגם הקומפיילר נתן לי וורנינג על זה, ונכון שאם הייתי כותב את הקוד כמו שצריך מראש, אז זה לא היה קורה, ונכון שזו דוגמה פשוטה ופשטנית, אבל זה מצגת, כן? אז מותר להשתמש בדוגמאות פשוטות. אז הוורנינג ייעלם לי עכשיו, אין לי וורנינגים בכלל. אני מניח שהתיקון של זה, כמו שמקובל פה, ישפיע על עוד דברים. וכמות התפרות של התקן תירד עוד יותר, יותר מאחד בלבד, אני מקווה. '83, אני משתפר ומתקדם, וזה הזמן לעבור לבדיקת קוד קוורג'. יש אצלנו סטים של בדיקות. הוא מריץ, בעצם זה, לא ניכנס לכל התיאוריה מאחורי הקוד קוורג', עברתי איזה חלק במצגת, זה קוד קוורג' משולב ב-Runtime Memory Detection, והנה סיימנו, אז אנחנו רואים שיש לנו 71% כיסוי. כמה זה? פרויקט אחד, קובץ אחד, למען הפשטות. פונקציית מיין מקוסה, יש בה שתי שורות, ב-50%, מיין לופ,
ב-64%, initialize 100%, ואנחנו מנסים להבין למה finalize לא עובד. יש לי פה כל מיני דרכים לנסות ולהבין למה, אבל בוא נגיד שאם הייתי כותב לפי התקן, ואם הייתי מתקן את כל ההפרות של התקן, או לפחות החמורות יותר שמביניהם, מראש לא הייתי מגיע לכזה לבל של קוורג'. שימו לב, אם אתם זוכרים, אמרתי שהתוכנית אמורה לרוץ 30 דגימות, היא נופלת אחרי האיטרציה ה-20. וכנראה שזה מה שמוביל לקוורג', ואם הייתי מתקן את ההפרה של מזרה 2012 רול 18-1A2, של הביטוי המעשי שלו זה avoid accessing array out of bound, והוא אומר לי כאן accessing array messages out of bound at index מינוס אחד, וזה כבר תקלה שהיא flow related, flow analysis, לא תקלה מוחלטת, אלא תקלה שקורית בפלו מסוים, ואני אראה פה את show complete violation path, ובלי, כדי לחסוך זמן, אני עובר כאן, דאבל קליק, הוא גם, הוא מנחה אותי ומראה אותי, מראה לי. אז אני אתחיל את האינדקס מאחד במקום ממינוס אחד, וכך לא אגיע לאיבר והיא של הארי הזה, ולא יהיה לי הארי out of bound. ואם אני ארוץ עכשיו, התוכנה תתנהג כמו שצריך. היא תעשה, תעבוד 30 איטרציות, וכמובן, אם אני אריץ את הבדיקה הזאת, ירדו לי כמות האירורים, הפרות של התקן מ-84 לפחות 83, אם לא למעלה מזה, ואם אני אריץ את הקוורג' שוב, היינו ב-71% קוורג', ואני מסתכל. בעצם יש לי שני. אין לי coverage ב-report sensor failure. אין לי, הסיבה לכך, אוקיי, main loop קורא ל-report sensor failure, אין condition שגורם לסנסור failure, אני צריך חומרה ולסמלץ איזשהו תקלה, או לעשות איזה טריק כמו לעשות שסטטוס שווה סטטוס פייל, כל מיני דברים עקומים. הדרך שבה אני עושה את זה, זה על ידי ייצור יוניט טסטים. לא ניכנס לכל התהליך המורכב של עומד מאחורי מה שאני עושה עכשיו, אבל אני מסוגל לייצר פה יוניט טסטים אוטומטיים, ומה שאני אצא, אני אצר יוניט טסט שמריץ את היוניט של report sensor failure. אז רק כדי להדגים על קצה המזלג, ממש על קצה המזלג, את הנושא של יוניט טסטינג, אז אני הולך פה לבילטינג יוניט טסטינג, ואני אומר לתוכנה, יש הרבה מחשבה מאחורי מה שנעשה כרגע, אל איזה יוניט טסטינג ייווצרו אוטומטית, אתה צריך לתת כל מיני הגדרות, לא מאוד מסובך, אבל אני לא אכנס ולא אראה איזה הגדרות נתתי, אלא תסתפקו בזה שאני עושה generate unit test, ובהתאם לפריימורק שיש לי פה. הוא מראה לי unit testים אוטומטיים שהוא ייצר. יש פה פריימורק של unit test שבו הוא מתחל ערכים, קורא לפונקציה עם ערכים, עושה pre-post conditions, ואני יכול להשתיק ולחבות חלק מהם, למחוק חלק מהם, ואני מחוק את רוב ה-unit testing שנוצרו אוטומטית, וישאיר את ה-unit test שנוצר עבור report sensor failure, אז מה שהוא עושה, הוא מתחל את messages ל-0,
וזהו בעצם. אז אם אני, הדבר הבא שאני אעשה, אני אבנה טסט אקזקיוטבל. מה שאני בונה כרגע זה את הקוד שנוצר ל-unit test אוטומטי. הקוד הזה מתחל את messages ל-0, וקורא ל-report sensor failure ומריץ אותה. אין לי תוצאות שאני מצפה לראות מ-report sensor failure, לפחות לא מראש. אז אין לי איזה post-condition, expected value, וכך הלאה, כמקובל ב-unit testing. הייתי יכול לקבוע, אבל אין בזה צורך. אז עכשיו אם אני אעשה את test using built-in unit test, run unit test, הוא יריץ את הקוד של ה-unit test, ויקרא ל-report sensor failure. קבעתי לו מראש, יכליל בזה גם קוד קאברג'. זאת אומרת, הוא ביצע קוד קאברג' ממוקד רק על הקטע שעשיתי בו יוניט טסט. זה אחד מהיכולות של הכלים ושל הכלי של פארסופט. היא לקח ובהתאם לזאת, כרגע יש לי קאברג'. לא עשיתי אקומוליישן. ניתן לבצע, אני יכול לאחד את התוצאות, יש לי את התוצאה ממקודם. אז יש לי כרגע 100% coverage של report sensor, של report sensor failure, בתוספת דברים אחרים, הוא קורא לפרינט messages, וכך הלאה, אז כרגע יש לי coverage. הcoverage הזה השיג לי כמה דברים. יש פה תוצאות, הוא דיווח לי, כי הרצתי את זה בפועל, שיש לי access, יש לי פה בתוך ה... זה תקלה שלא ראינו מראש, יש לי access violation בתוך ה-report sensor failure, וכך הלאה. אבל זה כמובן תקלה שהופיעה לי מקודם גם ב-coding standard. אז... יש לי פה user-free messages, כאן בתוך report sensor failure, זה מכיוון שלא תיכלתי פה, כשנכנסים ל-report sensor failure, לא תיכלתי את הזיכרון שוב, והסדר של finalize הוא לא נכון, אז נוצר לי מצב של use after free, כי messages כבר שוחרר במקום אחר, ולא עושים לו initialization שוב, אז אני אסדר את זה. זה מופיע דרך אגב בתקלות ב-Level of Severity Highest. סידרתי את זה, ואם אני אריץ את הבדיקה שוב, אז לא מתקמפל. הכלי לא עובד עם הקוד, לא מתקמפל. ננסה להבין מה קלקלתי. נראה שזה הצליח להסתדר. התיקון הזה שיפר המון, הצלחתי להוריד את כמות הטסקים ל-75. כנראה שזה השפיע על הרבה דברים. כמו כן, אם אני אבנה את הטקסט, מכיוון ששיניתי את הקוד, אני צריך לבנות את הטסט אקזקיוטבל שוב. ואם אני אריץ אותו, דברים צריכים להיראות טיפה יותר טוב. הקוד עכשיו יותר נכון. בכל אופן, report sensor מתנהג טוב. נעלמו לי הבעיות. ה-access violation נעלם לי.
ושיפרתי את הקוד. ובנקודה הזאת אני מגיע לנקודת הסיכום, בעצם זהו, זה מה שהתכוונתי להראות. תודה לכם, ואם היו שאלות אני עכשיו, יוסי יגיד לי אותם ואני יענה עליהם. או אתם מוזמנים, אם לא תקתקתם שאלות. אז אני יענה על השאלה שנמצאת פה. אוהד אשרי, אני מניח מאוטוטוקס, אם אני זוכר נכון, שואל, how the unit tests are generated? שני דברים, כמו למשל מקסימום מונה number of generated test cases וכל מיני הגדרות שונות. קבעתי הם באקזקיושן שלו, מה יהיה הטסט אקזקיושן. יש פה כל מיני אפשרויות. זה auth-based unit testing, כמובן יכול לעשות unit testing על הטארגט. אם אתם זוכרים, בהתחלה דיברנו שהתקן מגדיר בדיקות על טארגט, אז יש לי פה בדיקות מוכנות ל-ARM וב-DS5 ו-XD וכל מיני דיבאגרים של TI ו-VXWorks ו-Wind River וכך הלאה וכל מיני דברים. אני עשיתי את הכי פשוט ועשיתי מה שנקרא run test. יש פה מנגנון מאחורה שמייצר unit testing. ה-unit testing האלו, אולי תבין איך הם נוצרים אם אני אצר אחד ידני. אני יכול להוציא, לעבוד באדיטור. יש פה אדיטור שרוב האנשים עובדים איתו, כי ברגע שאתה לומד ומכיר את הכלי, אבל בוא נעשה את הצורה הכי פשוטה, הוויזרד. הוויזרד מזהה שיש לי פרויקט אחד פה בוורקספייס, רק פייל אחד כמובן, אבל יש לי כל מיני פונקציות, ואני בוחר פונקציה אחת. הנם שהוא מקבל זה אוטומטית זה טסט. זאת אומרת, כל התהליך הזה נעשה אוטומטית ברקע של מה שאני עושה. אני קורא לה My Test Read Sensor מינוס אחד לצורך הדיון, Next. קובע איזה ארגמנטים היא תקבל, נגיד, בהתאם לזה, ו-Expected Outcome שלה, נגיד שיכול להיות, אני קובע שה-expected outcome הוא 3. אתה יודע מה? אקסה 3. זה ה-expected outcome, שאלה? כן, זה גם, ו... argument actual any finish. אז נוצר לי פה הפונקציה הזאת נוצרה, ואם אתה יכול לראות אותה, יש לנו הלוקציה any וה-expected value שלה, כמו שכתבתי, 0x added. ועכשיו אני בונה אותה, אני אבנה אותה לטסט אקזקיוטבול ויריץ, ואם הפונקציה לא תחזיר X-Added, אז היא תיכשל, כי זה ה-expected value של ה-unit test הספציפי הקטן בצ'וקמק והפשטני הזה שעשיתי, רק כדי להראות לך. אז ככה זה נוצר. כן, יש שאלות נוספות. אוקיי, יאן קאץ, רגע, does the tool mock the underline layer? אני אגיד לך, אנחנו, מכיוון שאנחנו מכירים, נצטרך לדון על זה אחר כך, כי השאלה טיפה מורכבת, וזה תלוי בנסיבות, זה קצת ארוך לענות, אז בוא ניקח את זה אופליין, ואני אעבור לשאלה הבאה.
כן, example of ALM tools. לא הכנתי, חשבתי שזה לא ייכנס למסגרת הזמן, לא הכנתי הדגמה של זה, אבל הכלים שאנחנו יכולים לעשות עם אינטגרציה זה, בראש ובראשונה, אינטלנד קוד בימר, כלי נפוץ למדי בארץ. אנחנו יכולים כמובן לעשות אינטגרציה לג'ירה, נכון שלג'ירה יש מגבלות, אבל זה ALM tool, שאלת ALM, לא שאלת ISO 2262 certified ALM tool, אז כמובן לג'ירה, פולאריון כמובן, ולאליקס של פרפורס, מה שהיה פעם נקרא סיפיין, וזה הרשימה שאני זוכר, נכון כרגע אמרתי את כל הכלי ALM שאני מכיר מלקוחות ישראלים. אתה יודע, יכול להיות שהקולגות שלי שעובדים באירופה, סין וכל מיני מקומות, יש להם כלי ALM אחרים, אבל הארבעה שאמרתי, אלו כלי ALM שאני מכיר, ושיש להם אינטגרציות חיות פה בארץ. מקווה שזה ענה. Answer live, גם לא עד, למרות שלא ענה, answer, כן. שאלות נוספות, האם יש? בונה, אני, כשהתחלתי אמרתי ששעה ועשרה, ובונה, אנחנו עומדים בשעה ועשרה בדיוק, והגענו לשעה ועשר דקות, ואין אפילו עוד שאלות. אז אם אין עוד שאלות, אני אחכה עוד איזה כמה שניות לראות אם מישהו לא רוצה לשאול שאלות נוספות. אז אאחל לכם יום חמישי שמח, שמוביל לסוף שבוע, סוף כל סוף שמח. שבוע ראשון של עבודה נורמלית, ככה, לפחות אצלנו מהמשרד. תודה לאכסניה של אקומושן, שתחתיה אנחנו עובדים. תודה לפארסופט, בעצם אנחנו משתמשים בוויבקס, משאבי הוויבקס של פארסופט. לא שאין לנו משלנו, אבל השתמשנו בשל פארסופט, בכל זאת, הם היצרן שאנחנו מייצגים, ואני אעלה שוב את ה... כמובן, כולם יקבלו את ההקלטה ואת המצגת ומה שרוצים, ואם מישהו רוצה לדבר ולשוחח איתי ולשלוח לי אימיילים, אני אעשה שוב את השקופית הזאת שבה יש את הפרופיל לינקדאין והאימייל שלי. אז... לא אכפת לי שהתקשרו אליי לנייד, אבל לא יודע, לא רשמתי אותו פה. אז תודה רבה לכם, חברים. תודה שהשתתפתם, ובהצלחה בפרויקטים, והצלחה לכולנו. תודה.